אהלן, שלום, כאן דין מגיימרספק, והיום אנחנו הולכים לתת ביקורת למשחק Marvel's Spider-Man, Miles Morales. הביקורת הכתובה נכתבה על ידי תמר מהצוות, ואתם מוזמנים להיכנס לאתר לקרוא אותה. קישור אל הכתבה יופיע בתיאור הסרטון. משחק הספיידרמן הקודם, Marvel's Spider-Man, זכה להיכנס לרשימת משחקי השנה שלנו אי שם בשנת 2018, והוא בהחלט אחד המשחקים הטובים שיצאו לקונסולת הפלייסטיישן 4. לכן כשהוכרז משחק המשך שבו ניכנס לנעליו של מיילס מוראלס, בהחלט הייתה ציפייה. שמחנו עוד לשמוע שהמפתחת אינסומניאק אישרה שזו לא הרחבה, אלא משחק חדש שעומד לפני עצמו וקצר יותר. למזלנו, בהחלט אפשר להגיד שמרוול ספיידרמן מיילס מוראלס ממשיך את דרכו של ספיידי נאמנה. המשחק ממשיך היכן שקודמו נגמר. אם אתם זוכרים, בסוף המשחק מיילס מגיע לחברו פיטר פארקר, שהוא כמובן ספיידרמן, ומגלה לו שהוא נעקץ על ידי עכביש רדיואקטיבי. בתחילת מיילס מוראלס אנחנו כבר רואים את מיילס ופיטר נלחמים יחדיו נגד פושעים, מה שמראה כי פיטר הוא מעין מנטור של מיילס ולימד אותו איך לשלוט בכוחותיו. לאחר שנלחמים באויבים, פיטר מספר שהוא צריך לצאת לחופשה, והוא משאיר את העבודה כמובן למי לא אחר מאשר מיילס להיות הספיידרמן היחיד של ניו יורק. ההסבר הזה מעט תמוה, והייתי רוצה שיתנו הסבר יותר טוב ללמה פיטר נעלם, אבל זה לא פגע בהנאה שלי מהמשחק. כפי שראינו כבר בטריילר משחקיות, הפעם מיילס מוצא את עצמו מסובך במלחמה פוליטית עקובה מדם, בין שתי קבוצות מסוכנות מאוד, תאגיד רוקסון מצד אחד, וקבוצה מחתרתית בשם The Underground, שבראשותה עומדת נבלית בשם טינקרר, מצד שני. הקבוצה הזאת מנסה לפגוע בתאגיד רוקסון, שלטענתם פוגעת בתושבי ניו יורק, בעוד רוקסון מנסים לעצור אותם. למעשה, הם נלחמים על השליטה בניו יורק. אמנם במבט ראשוני זה נשמע כמו עוד סיפורי גיבורי על גנרי, אבל זה בהחלט לא. הסיפור מאוד מעניין, ותמיד משאיר אותנו במספיק מתח כדי שנרצה לראות עוד. לא מצאתי את עצמי משתעמם לרגע, בין היתר בזכות הרגעים הסינמטיים האדירים שמלווים כל קטע. הם נותנים הרגשה כאילו נכנסתי לסרט של ספיידרמן, ולא משחק, וזה פשוט נהדר. המשחק בהחלט יותר סינמטי מהקודם, וזה מורגש כבר בתחילת המשחק עם אקשן שלא מפסיק. אבל בואו נדבר דוגרי, מה שבאמת חשוב במשחק אקשן שכזה הוא המשחקיות. כמו המשחק הקודם, גם כאן מיילס מתנדד ברחבי ניו יורק כדי להגיע למקומות שונים ולמשימות. במשחק כזה שיפרו את היכולת הזאת, וכן מסתבר שזה אפשרי. גם אם לא תוכלו לטייל בניו יורק בזמן הקרוב, תוכלו לפחות לעשות את זה בצורה מאוד משכנעת בתור גיבורי על. כמו במשחק הקודם, גם כאן אתם יכולים לבצע תרגילים אקרובטיים מגניבים ולרוץ על בניינים רבי קומות בדרככם למשימה הבאה. הדרך לכל משימה הייתה לא פחות כיפית מהמשימות עצמן. בנוסף, ישנה אפשרות לעשות פסט טראבל לאזורים רחוקים, אך מעטות הפעמים שהשתמשתי ביכולת הזו, כי כל כך כיף להתנדנד ממקום למקום. כשאתם מגיעים ליד שלכם, תילחמו בגל של אויבים שונים ומגוונים. בדומה לפיטר, למעט יש אפשרות להרביץ להם, לפגוע בהם קורי עכביש, או להשתמש במגוון גאדג'טים מגניבים, כמו למשל הולוגרמה שתסייע לכם בקרב, מוקש נייד וגאדג'ט שמבטל את כוח המשיכה לזמן מסוים. כל אלה באים באופן טבעי לגמרי בקרבות, ולאחר שתבנו קומבו, תוכלו אפילו לבצע מכת סיום סינמטית, מרהיבה ומספקת. הקרבות עצמם מאוד זורמים ואינטואיטיביים, והמשחק נותן לכם יד חופשית לבחור כיצד תרצו לנטרל את האויבים שלפניכם במגוון דרכים שתרצו, אם זה בהתגנבות או בלחימה ראש בראש. זה נהדר, כי כך המשחק לא מכריח אתכם לשחק בשום צורה מסוימת. ברחבי ניו יורק ישנם מספר מקומות לעשות אתגרים שונים. יש לכם התגנבות, לחימה וניווט. אלה בהחלט עוזרים לשפר את היכולות שלכם כשחקנים, ונותנים לכם אפשרות ללמוד יכולות חדשות ומגניבות. למרות זאת, חלקם קשים ומאתגרים, ולעיתים קשה מאוד לבצע אותם. אבל גיבורי על אמיתיים לא מבטרים. במשחק ישנם כמה חילושים מעניינים בהחלט. הראשון הוא ונום פאנץ', מעין אנרגיה חשמלית שמיילס יכול להוציא מהחליפה שלו כדי להמם אויבים לכמה שניות. כשהם מחושמלים, אפשר לעקוד אותם יותר בקלות. לאחר שפיתחתם את היכולת הזאת, תוכלו גם לבחור אם להסתער עליהם עם מכת חשמל או לנחות באמצע קרב על מספר אויבים מלמעלה. החידוש השני, והלא פחות מעניין, הוא קמפלאז'. זו יכולת שנותנת לספיידרמן להפוך לבלתי נראה למספר שניות כדי לפגוע באויב שלא מודע בכלל נוכחותו. ההסוואה הזו מאפשרת לכם לקבל יתרון חשוב, כבר על ההתחלה, של מפגש מול אויבים, מה שמסייע לקרב עצמו. כמובן שבמשימות שהמהות שלהם היא התגנבות, ההסוואה בהחלט עוזרת. אם אתם מרגישים שחלק מסוים קשה מדי ויש הרבה אויבים בבת אחת, תוכלו להשתמש בהסוואה הזאת ולנסות שוב. בנוסף למשימות הראשיות והמשניות של המשחק שמסומנות במפה, ישנן גם המון משימות קצרות, כמו לעצור פשעים של גניבת מכוניות, או פגיעה באזרחים, או לאסוף קפסולות זמן. כמו המשחק הקודם, גם כאן הפשעים מאוד חוזרים על עצמם, ואין הרבה גיוון.
אבל עם משחקיות כל כך כיפית, אתם יכולים לתקוף כל בעיה שכזו בצורה שונה לגמרי. כל פעם שהופיע פשע, רציתי לעצור אותו, ולא רק בשביל המטבעות. אבל כפי שהמשחק מוכיח לנו, המשימות המעניינות לא מתרחשות בחוץ, אלא בתוך הטלפון. במשחק יש לכם אפליקציה שנקראת Friendly Neighborhood Spider-Man, או בקיצור FNSM, שמאפשרת לתושבי ניו יורק לדווח בזמן אמת על פשעים שמתרחשים. או סתם מבקש עזרה ממייס להציל את החתול שלהם. הרי מי לא היה רוצה לקבל שירות מיוחד מגיבור העל האהוב עליהם? אמנם, המשימות הללו לא יותר מדי ארוכות, אבל הן מאפשרות להיפגש עם אזרחי ניו יורק ולעזור להם. מבחינה ויזואלית, אין ספק שזה אחד המשחקים היפים ששיחקתי. הבניינים נראים מדהים, הירידה לפרטים נהדרת וגם הדמויות עצמן. העיר שוקקת בחיים כל הזמן, גם בערב וגם בבוקר, וזה פשוט נהדר. המעבר בין רגע סינמטי למשחקיות עובר בצורה מאוד חלקה, ומרגיש שזהו חלק מהסיפור. נגיד שאתם מסיימים חלק מסוים בתוך בניין ונגיד סתם יוצאים החוצה, המשחק עובר באופן חלק ולא טוען את המשחק מחדש, וגם המשחק עולה תוך מספר שניות. נראה כי המפתחים עבדו קשה על האופטימיזציה של זמני הטעינה, גם על הקונסולה הישנה יותר, אמנם אני שחקתי על הפלייסטיישן 4, אבל אני בטוח שעל הקונסולת הדור הבא זה ראה וירוץ אפילו יותר טוב. Marvel Spider-Man Miles Morales הוא משחק נהדר שגם שחקנים חדשים וגם שחקנים ששיחקו את המשחק הקודם יכולים ליהנות ממנו. השילוב בין היכולות הישנות לחדשות פשוט נהדר, ויש יד חופשית לעשות כפי שרק תרצו. למרות שיש במשחק מספר חורים עלילתיים, המשחק הוא בהחלט אחד מהמשחקים האהובים על הישנה, ומשחק השקה מצוין לקונסולת הפלייסטיישן 5, שתגיע לנו ממש עוד מעט. המשחק פותח על ידי Insomnia Games והופץ על ידי Sony, ובהזדמנות זאת נרצה להודות לישפר שסיפקנו את העותק ביקורת, ואם אתם במקרה לא יודעים, המשחק יהיה זמין ב-12 בנובמבר לקונסולות הפלייסטיישן 4 ו-5 כשאנחנו שיחקנו בו על הפלייסטיישן 4 פרו. וזהו, זו הייתה הביקורת שלנו על מרוול ספיידרמן מיילס מוראלס, ואשמח אם עוד לא עשתם סאב שתעשו זאת עכשיו ותפעילו את הפעמון כדי לקבל נוטיפיקציות כשאנחנו מעלים עוד תוכן, ותנו בלייק אם אהבתם את הביקורת. צפו לנו בתגובות אם גם אתם מתלהבים מהמשחק כמו שאני מתלהב, וניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.